חשמל. שלום, שמי אבי לוי, אני מנהל הייצור בחברת נובה מכשירי מדידה. אנחנו מקבלים שירותי החזקה ושירותי תמיכה מחברת אלקטרופוינט. רצוני לציין את השירותיות הגבוהה, המסורה, מאוד אדיבה, עם כולל אספקטים מאוד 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 גדולים, הן ברמה הטכנית והן ברמה המערכתית, הגדלת ראש, טיפול מסור, סגירת קצוות. מה שנקרא דגש על יעדי וצרכי הלקוח. התמיכה כוללת בתוכה תמיכה בחדרים נקיים וכן בחדרים לא נקיים, טיפול מונע וטיפול בתקלות כמובן, כולל בתוכו יחידות בקרת אוויר, יחידות בקרת טמפרטורה, יחידות לחץ אוויר ויחידות מיזוג, וכן פרויקטים כאלה ואחרים הכוללים בתוכם שילוב של כל המרכיבים הללו. כמובן זה כולל יצירת קשר עם אנשי מקצוע נוספים, לקיחת בעלות על פרויקטים וטסקים וסגירת מעגלים וקצוות מאלף עד תף. יחס חם, אדיב, מאוד מרוצה מהשירות ומהמקצועיות ומהתמיכה, ומקווה להמשיך ולקבל את התמיכה לאורך השנים. האיכות חשובה לך, השירות יקר לך. אנו באלקטרופוינט עובדים בהרמוניה, חברה משפחתית שאיכות ושירות הם במקום הראשון לצד יחסי עבודה מיוחדים עם כל לקוח ולקוח. אלקטרופוינט, מהפכת החיסכון בחשמל.